טוב, אז שלום לכולם, הרבה זמן לא העליתי, אז אנחנו עומדים לאכול עוגיות כאלו, ויש לי כאן ליד, כי אני בן אדם שלא אוהב שוקולד, אבל פשוט היה עוגיה שוקולד בייס, קניתי. בחלב, אז בואו נתחיל בזה, זה כאילו שערות של שוקולד ביי. אוקיי, טובים. נוראי. טוב, בהתחלה זה נוראי, אבל כזה זה נהיה די טעים. מי שאוהב שוקולד זה יהיה טעים, מי שאוהב שוקולד זה לא יהיה טעים, מי שזה חצי, זה יהיה סבבה לגמרי. טוב, נקסט. יש לי כאן עוגיה כזאתי. זה עם שוקולד, זה עם קינדר. גם וואו. אני לא מצליחה להכניס את זה החלב. זה ממש טעים. בכל זאת 11 בבוקר וזה יותר מדי מתוק. עכשיו אני הולכת לאכול ארוחה יותר נורמלי. בכל זאת 11 בבוקר. תודה שצפיתם עד הסוף ותעקבו כי אני ממש צריכה את זה ותשימו לייק. אם זה פה או אם זה פה. ביי.